ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. והמלך דוד זקן בא בימים, די חסר בבגדים ולא יחם לו, ויאמרו לו עבדיו יבקשו אדוני המלך נערה בתולה, ועמדה לפני המלך, צאתי לו סוכנת ושכבה בחיקך, וחם לאדוני המלך. ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל, וימצאו את אבישג השונמית, ויביאו אותה למלך. והנערה יפת מאוד, ותהי למלך סוכנת, ותשרתהו, והמלך לא ידע. ואדוניה בן חגית מתנשא לאמור, אני אמלוך, ויעש לו רכב ופרשים, 50 איש רצים לפניו, ולא עצבו אביו מימיו לאמור, מדוע ככה עשית? וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדה אחרי אבשלום. והיו דבריו עם יואב בן צרויה, ועם אביתר הכהן, ויעזרו אחרי אדוניה. וצדוק הכהן ובניהו בן יהוידע, ונתן הנביא, ושמעי ורעי, והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. ויזבח אדוניהו צאן ובקר ומרי, עם אבן הזוחלת אשר אצל עין רוגל. ויקרא את כל אחיו בני המלך ולכל אנשי יהודה עבדי המלך, ואת נתן
הנביא ובניהו, ואת הגיבורים, ואת שלמה אחיו לא קרא. ויאמר נתן אל בת שבע אם שלמה לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית, ואדוננו דוד לא ידע. ועתה לכי יצך נא עצה, ומלאתי את נפשך ואת נפש בנך שלמה. לכי ובואי אל המלך דוד, ואמרת אליו, הלא אתה אדוני המלך, נשבעת לעמתך לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסי, ומדוע מלך אדוניהו, הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחרייך ומילאתי את דברייך. ותבוא בת שבע אל המלך החדרה, והמלך זקן מאוד, ואבישג השונמית משרת את המלך. ותיקוד בת שבע ותשתחו למלך, ויאמר המלך מלך, ותאמר לו, אדוני, אתה נשבעת באדוני אלוהיך למתך, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסי. ועתה הנה אדוני המלך, ועתה אדוני המלך לא ידעת, ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, ויקרא לכל בני המלך, ולאביתר הכהן, וליואב שר הצבא, ולשלמה עבדך לא קרא. ואתה אדוני המלך, עיני כל ישראל עליך, להגיד להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. והיה תשכב אדוני המלך עם אבותיו, והייתי אני ובני שלמה חטאים. והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא. ויגידו למלך לאמור, הנה נתן הנביא, ויבוא לפני המלך,
וישתחו למלך על אפיו ארצה, ויאמר נתן, אדוני המלך, אתה אמרת, אדוניהו ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסאי, כי ירד היום ויזבח שור ומרי וצאן לרוב, ויקרא לכל בני המלך ולשרי הצבא ולאביתר הכהן, ואינם אוכלים ושותים לפניו, ויאמרו יחי המלך אדוניהו, ולי אני עבדך ולצדוק הכהן, ולבניהו בן יהוידע, ולשלמה עבדך לא קרה. אם מת אדוני המלך מיד הדבר הזה, ולא הודעת את עבדך, מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו? ויען המלך דוד ויאמר, קראו לי לבת שבע, ותבוא לפני המלך, ותעמוד לפני המלך, וישבע המלך ויאמר, חי אדוני אשר פדה את נפשי מכל צרם, כי כאשר נשבעתי לך באדוני אלוהי ישראל לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כיסאי תחתיי, כי כן אעשה היום הזה. ותיכון בת שבע פעמים ארץ, ותשתחו למלך, ותאמר יחי אדוני המלך דוד לעולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, וכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם, כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו, רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה,
שמחנו אדינו אלוהינו באליהו הנביא עבדך ומלכות בית דוד נסיכך במהרה יבוא ויגל ליבנו על כיסו לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא ירבה נרו לעולם ועד ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך יתברך שמחה בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש השבת